קוראים לי אלי מירום. עבדתי מעל 40 שנה במטעים. 15 שנה בערך הייתי מרכז הקרם והרימונים. אני מקיבוץ דה אליהו, נשוי, 6 ילדים, 23 נכדים, נינים עוד אין. זהו, אקלים קטלני. בקיץ אנחנו פה בין 45 ל-52 מעלות. אנחנו בקרם נותנים 1,800 קוב לדונם, ברימונים 1,200 בערך. חיפוי קרקע התחלנו לפני הרבה שנים, בגלל שהודיעו לנו שמחירי המים הולכים לעלות. אנחנו מדברים פה לפני 20 שנה בערך, נכון שלא ידענו כל כך איך לעשות את זה ומה לעשות עם זה, אבל הצלחנו לחסוך בערך 30% של מים בקיץ. אנחנו מאוד ממליצים על היריעה הזאת לחיפוי קרקע לאזור הזה של עמק המעיינות, עקב הקיץ הקיצוני ששורר פה, ורמות ההתעדות הגבוהות. עקב כך, צריכת המים של הגידולים פה היא מאוד מאוד גבוהה בהשוואה לאזורים יותר מערביים. אני לא זוכר כמה דונם היה אז, אבל היום יש מעל 2,000 דונם אורגני, כולל מטעים, כולל גדש, פלחה, גן ירק, פה יש לנו אננס. לירייה לחיפוי קרקע יש הרבה מאוד יתרונות, אבל בחקלאות האורגנית, היתרון הגדול שלה היא ההתמודדות כנגד צמיחה של עשבים על קו השורה.